טוב, אני דותן. איילת. אנחנו יכולים להראות לכם את... זה גיא. יכולים להראות לכם את השיעור השני מריקוד החתונה של חגי וגיא. קודם נעשה חזרה קצרה על הבית הראשון, רק להזכיר לכם את הרצף. רגע, עכשיו אנחנו בעצם נלמד את הפזמון, נראה לכם עכשיו הכל ביחד את הבית הראשון עם הפזמון, ואז נלמד את הפזמון. אוקיי, הולך ככה. יחד איתנו. 5, 6, 7, 8. Rock, step, step, touch, step. Rock, step, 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 step. יד סיבוב. ו... עוצר אותה, עוצר אותה, עוצר אותה, עוצר אותה. פתוחים, יד, יד, יד. נו, נו, נו. Mess around. עכשיו. רצף קודם. נכון. כן. ו... אוקיי, זה נראה קשה אבל זה לא. זה פזמון שחוזר עצמו בערך 3.5 פעמים. אז זה טוב, תלמדו טוב. יפה, אנחנו תופסים זה מתחיל ממחיית ככה, כף. mess around, מחיית כף, ואז אנחנו תופסים יד כמו שעושים, לא יודע, בחבורה סודית או משהו. בסדר? כזה מהאמה. לא בדיוק, אבל בסדר שיהיה. לצורך העניין. לא ביד, לא ככה, כן. ככה. האגודלים למעלה. יפה. ואז אנחנו נותנים בעצם בעיטה, רוצה להסביר את זה את? להסביר? כן, למדת את זה. טוב, אני לא יודעת אם יודעת להסביר את זה, אבל אנחנו כל פעם מחליפים. בועטים רגל ימין. בועטים רגל ימין, מתחלפים וישר כשאנחנו מגיעים לאמצע, אנחנו מחליפים ידיים, בועטים לצד השני. מגיעים לאמצע, מחליפים ידיים, בועטים לצד השני. אוקיי? ברצף זה נראה ככה. צריך, הופ, כאילו כמו גומי כזה. מה שיגרום לזה להיראות טוב, כמו כל התנועות שלנו, זה הבאונס. אוקיי? אנחנו צריכים להיות עם באונס בברכיים, אחרת זה נראה ככה. כמו שאתם רואים, לא טוב. עם באונס זה נראה ככה. יותר טוב, נכון? וואו! וואו! להחליף ידיים באמצע. וואו! יפה. ולמתח אחורה כזה. אבל לא יותר מדי, למתח לא ככה. אוקיי? לא. לשמור על איזה קו מקביל ביניהם. אוקיי, בסדר. אז בעצם אנחנו עושים ככה 4 פעמים. שים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יפה. עכשיו שוב תופסים את היד, אבל במקום לבעוט, הצידה, בועטים קדימה. אנחנו הולכים קדימה. סוג של כן. אוקיי? אנחנו הולכים ונעצרים. גם זה עם באונס, כן? לא סתם לצעוד. כן? עוצרים אחד את השני. אוקיי, אנחנו עושים אחד כזה, עשינו 4 בעיטות, הולכים, עשינו בעיטה האחרונה. טק, טק, וופ. עכשיו, הלכנו, חזרנו אחורה. אני רגל ימין אחורה ודותן עם רגל ימין. גם רגל ימין אחורה. בסדר, סתם שלי. מדהים. עכשיו אני עושה תנועה כאילו אני מכשפה שמערבבת בקדרה עם היד, אוקיי? ובעצם מביא את הילד להיות מלפניי. וישר אני באה עם רגל שמאל אחורה. טק, טק, רגל שמאל אחורה וגם דותן. אוקיי? צריך להחזיק את היד קצת רפויה כדי שתוכלו לעשות את הסיבוב הזה. אז זה נראה ככה. וואו. פאק, פאק, פאק. אני גם מוציא את הרגל אחורה, רגל שמאל, זה חשוב. כן, כן. יפה. עכשיו אנחנו נעשה תנועה שנקראת טנדם. טנדם זה אופניים בזוג. מכירים את האופניים האלה שיש כאילו 2 רוכבים וזה? אז זה. בקיצור. הגענו לכאן. הגענו כאן. אנחנו בעצם עושים שוב את הצעד הבסיסי שלנו של rock, step, step, touch, step, rock, step, step, touch, step, אבל בזוג. בזוג ועם הידיים הנגדיות. אוקיי? אז יש לנו 5, 6, 7, 8, rock, step, step, touch, step, rock, step, step, touch, step. רק כשאנחנו עושים את זה לא בדיוק ככה. הראשון רגיל, ואז השני אנחנו בועטים פעמיים ברגל שמאל. זה יראה ככה. אנחנו רגע נראה להם את זה הצד השני אולי. שיראו את הבעיטה. בסדר. אז אנחנו עושים ראשון. 5, 6, 7, 8. rock, step, step, touch, step, kick, kick, touch, step. אוקיי? לצד האמיתי שאנחנו רוקדים, זה נראה ככה. rock, step, step, touch, step, kick, kick, touch, step, touch, kick, kick, touch, step. לא. קיק, קיק, עוד נפתחים. אוקיי, בסדר. ברצף בוא נראה את זה? ברצף זה נראה
ככה. אפשר אולי להתחיל מהזה פשוט? אוקיי. רצף זה יראה. מזה? בסדר. כן. טאץ', טאץ', שמאל. טאץ', סטפ. קיק, בעיטה, בעיטה. קיק, טאץ', סטפ. טאץ', בעיטה, קיק, בעיטה. קיק, נפתחים. ואז יש תנועה כזאת, שימו לב, היא תראה ככה, זורקים את התחת אחורה, ואת הידיים ויוצאים על קדימה. העקבים, אוקיי? תחת אחורה על העקבים, ואז- גוף קדימה על האצבעות, אוקיי? ככה ברצף. ג'אמפ. ואז מרחיקים את האגנים אחד מהשני, אני ימינה דתן שמאלה, טאק, וסוגרים את הידיים, ומרימים את העקב, ואז צד שני, ונפתחים עם עם הטוס. העקב, ופותחים את הידיים. אז יחד זה יוצא. הופ, הופ. יפה. ואז אנחנו עושים רוק סטפ. אלכסוני אחורה, לא כזה רגיל, אלא רוק סטפ, אוקיי? לא לא כזה. משנה כל כך. בשביל הסיבוב. טוב, עם רגל ימין. רוק סטפ, הופ. אוקיי, אנחנו עושים צעד שנקרא לוק סטפ, שבו אנחנו מעבירים את רגל ימין מעל רגל שמאל. אז יחד זה יוצא רוק סטפ לוק, סיבוב, סיבוב מלא, להגיע עם רגליים פתוחות ולא מסובבות. ואז אנחנו עושים דחליל. ותחליל כזה, אוקיי? כזה על האצבעות, להתעקם. אני מה שאני חייב ב... יש קר מתערב של הסרט, זה שלא משקע. זה הקולות, זה הסאונד. כן, הוואו. יפה, ואז נעשה 5, 6, 7, 8. רוק סטפ, לוק סטפ, סיבוב, דחליל. אוקיי? מאמן. נראה שוב את כל הרצף עכשיו של נראה. הפזמון. אז יש לנו דנס, נה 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 נה, אולי נראה את זה עם ספירות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כן, בטוחה שם לא, מתחילה. לא בטוחה. קיק, קיק. תכף נראה את זה עם ספירות. קיק, קיק. 3, 4, ו... ווין, רוק סטפ, לוק סטפ, סיבוב, דחליל. מעולה. אוקיי, עם הספירות זה יהיה 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. כן, לא בטוח. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לא, משהו הסתדר לא נכון עם הספירות, אבל עם המוזיקה זה יצא בסדר. זה לא טוב. נעצור את זה.